במשך שנים רבות הוא הסתובב בעיירה הקטנה ועל גבו התואר הפוקפק הנרקומן הפורסם ביותר של יהוד. כשהוא הסתובב עבוד ברחובות וחיפש כסף למנה הבאה, אף אחד לא האמין שבאמת יצא ממנו עתיד. האמת, גם הוא לא ממש האמין בזה. אבל אשתו חשבה אחרת, והיום בזכותה הוא מוציא אנשים מהבור השחור, הוא מקדיש את כל חייו למען אותם אנשים שאף אחד לא מבין, אבל הוא כן, כי הוא היה שם. היום איתנו באולפן, מאיר סוויסה, פתיח ומתחילים. אני, קוראים לי שמואל, אני מחור, נקי, כבר 17 שנה ושלוש חודש. רובם מיהוד מכירים אותי. אני רוצה לספר על התהליך שלי ועל המלאך זה מאיר סוויסה שקוראים לו, שהשם יתברך הביא לנו מתנה, שאני רואה אותו יותר מאבא, יותר מכל דבר אני רואה אותו, זה הבן אדם ש... שאם השם יתברך לא היה מוביל אותו, גם אני לא יודע מה הייתי נקי עד היום, ולא יודע גם איפה הייתי נמצא. בגיל 19 נפלתי לסמים הקשים. עברתי בשנתיים האלה גיהנום. ומאיר, זוכר שהוא בא אליי, גם היה לי ג'ולה בפה. ומאיר, בידו סמים, אין דבר כזה, לא אלכוהול, לא סמים, לא כלום. אני אומר, הטוב שלו, אני זוכר שהוא ישב שם. עם הג'ולה, אני יודע שהוא רע, אבל אני עוד לא ידעתי מה. אני זוכר שאיך שהוא בא לקחת אותי, באמת היה לו את האוטו, הוא הכניס אותי, ובדיוק באו בילוש אליי. והוא לקח אותי, הוא אמר לי, תראה מה זה, בדקה 90 ברחנו. אבל באמת נכנסתי, ושלוש חודש עשיתי שם טיפול, ואמרתי לכולם, אתם, אני צעיר בגיל 21, לא יודע, אמרתי להם, אתם, אני אשתה, ואני אקח אקסטוד וטריפים, אני יכול, אתם לא יכולים. אני מה פתאום, רק בסמים אני לא אגע, ככה חשבתי. אני יכול לשן גרס, אני יכול לעשות, אבל בזה אני לא אגע. ואחרי זה נפלתי, איזה תקופה, אני הייתי בוכה ומבקש מאלוהים בלילה, אומר שמה ישראל שלהקים אותי בבוקר, הייתי כמה הייתי מתבייש שקמתי. ונמשכתי, היה לי סרט רע בחיים, זה שנים, על גבי שנים, שאני לא יכול להיגמר. והייתי בא ומאיר היה אומר לי, תשב, ותמיד היה מוציא את הקפה, מכין לי קפה, ומדבר איתי, אף פעם לא לחץ, אף פעם לא אמר. תמיד היה נותן לי את ההרגשה הזאת, אני פה, אם תרצה עזרה אנחנו פה, אני אעזור לך. אין, זה... אי אפשר לדבר, זה בן אדם. כשאני הייתי יושב בחלון, היה מתקשר אליי, הוא אומר לי, שמוע, לכל מה אתה סתם יושב, חושב, הוא היה יודע מה אני עושה. הוא אומר, כן, אני סתם בחלון. זה בן אדם שהשם יתברך הביא לפה, ואני העד שלא תמיד אמרתי. אני העד שאני אעלה ואני אגיד מה הוא עשה, לא בשבילי, בשביל נחום, בשבילי אישית. ואתה יודע מה זה לבוא כל בוקר ולהגיד לי, לא היה לי ראשון, לא היה לי כלום. היה לי ג'ינס קרוע, לא היה לי אפילו שכירות, הביטחון שהוא נתן לי. לא היה לי שכירות, ואמרתי לו, מאיר, שעה שש, רצו להעיף אותי מהבית, אני נקי. אומר לי, שמוע, אל תדאג, לבורא יש דקה 90. אומר לו, מאיר, שעה חמש, ההוא תימני, עושה לנו בלגן, צריך להשיג 20,000. אמר לי, אל תדאג. בשעה שבע, אומר לי, לבורא יש דקה 90. בא חמי, שלח לי 20,000 שקל, לשלם את השכירות. זה דקה 90 של הבורא. זה הביטחון שאי אפשר לתאר, זה לבוא. והוא אומר לי, תשמע, הוא היה רואה שאני הולך בבוקר עם הילדים. והוא אומר לי, תשמע, אני בא עם האוטו. כאילו ילדים קטנים, חמש. היה לוקח אותי בבוקר, היה מפזר אותם, אמר לי, אל תדאג, גם בצהריים אני אחזיר לך אותם. כאילו, והייתי אומר לו, מה, מאיר, איך אני יכול לעזור? אמר לי, לא, לא, לא. מה פתאום להחזיר לי? הוא אומר לי, אתה, מה שאני עושה בשבילך, אתה תעשה את זה בשביל מישהו אחר. אם מאיר לא היה, כאילו, אולי היה אחד כמו מאיר, ואם השם יתברך נותן לו משימה אחרת בחיים, או משהו אחר, אני אומר לך, זה לא היה נראה אותו דבר, שום דבר לא היה נראה אותו דבר. אני לא יודע בכלל אם אני בכלל הייתי מחזיק, אולי הייתי עולה ונופל עד היום. אתה יודע מה זה ללוות מחור? אתה יודע מה זה? זה ללכת איתו מני הארץ, וזה, וגמילות, והוא... אתה לא מבין, וזה לקנות, וזה לרוץ איתו, וכל זה, ואפילו אם הבן אדם יגיד, הוא לא עשה כלום בשבילי, קודם כל, זה הענווה. שאני, הרי מה מהר, אומר, אני כלום. כלום אני, זה הוא. שלום מאיר סוויסה, מה שלומך? וברכה, אני בסדר. תודה שהזמנתם אותי, אני שמח להיות פה, להיות חלק מהמפעל החדש הזה. תודה רבה. השם שלך הולך לפניך גם ברמה הארצית וגם ברמה המקומית. אתה הגורו של אנשים המכורים, מכורים מכל מיני סוגים של התמכרויות, אלכוהול, סמים, הימורים, מין. אתה בעצם היום הקמת קבוצה
פה ביהוד, קבוצה אנונימית של מכורים. איך מתבטא תעשייה שלך בקבוצה הזאת? מה הכלים שאתה נותן לאותם אנשים? האם זה פיזי? האם זה יותר רוחני, פסיכולוגי? איך זה עובד? גם וגם. בחלק הפיזי אני מלווה אותם. לגמילה, במרכזי גמילה, קהילות טיפוליות. ובחלק הרוחני אני מקשיב לבעיות שלהם. ולמה שהם זקוקים, לאוזן קשבת, והזדהות. אנחנו אומרים תמיד שרק יהלום חותך יהלום. אז רק, כן. אז אני יכול להבין אותם, ואני יכול להזדהות עם מה שהם עוברים ומה שהם מרגישים. כי מאוד קשה להבין מחור, מהיום שהוא מתנקה, עד חודש איזה מהפכים הוא עובר, איך הוא חוזר לילדות, איך הוא מגיב לחברה, איזה כאב הוא עובר. שהכאב הזה בעצם כל הזמן מחזיר אותו להשתמש, מחזיר אותו אחורה. העבודה שלך הרי הם אנשים שהם לא יציבים. זאת אומרת, מה יקרה אם במהלך מפגש, למשל, פתאום אחד המכורים מקבל איזשהו מה שנקרא בשפה שלכם קריז? איזה כלים יש לך להתמודד בסיטואציה כזאת? האמת, הכלי החזק שלי זה חיבוק. אם את תשאלי כל מכור שמכיר אותי, אני אגיד לך, החיבוק של מאיר זה ההרגעה שלי. Yeah? ולהיות סבלני אליו ולא לשפוט אותו, להיות אמפתי. כן. למשל, התקשר אליי מחור בשתיים בלילה שהוא רוצה להשתמש בסמים. וואו. הוא ננעל, האינג'קטורים ננעלו, הראש ננעל באובססיה. נסעתי, קמתי, נסעתי, לקחתי אותו לחוף הים. נתתי לו לשחות בים. וואו. עד שהשתחרר לו האובססיה. ועד היום הוא נקי. וואו, זה מקסים. אתה יודע, אתה מדבר איתי על הצלחה מדהימה. איך מודדים הצלחה? אתה יודע, נגיד אני באה מעולם העסקים, 50-50, 70-30, מה נחשב להצלחה באמת? איך אתה מגדיר את עצמך או מודד את עצמך מבחינת היחס של המספרים? תראה, אנחנו בודקים. היחידה לטיפול בנפגעי סמים, יש לנו יום הוראה, את יודעת, אני לא לבד שם. יש את המנהלת שלנו, של מיכל קדש, יש את יצחק רוזנברג שהקים את היחידה הזאת, עירית זק שהייתה עובדת סוציאלית שעכשיו החליפה אותה, שירה, שהיא מאוד לבבית ומבינה וצעירה ומשקיעה וחושבת טוב, ויש את אופרה שהיא הראש צוות שלנו. אוקיי. אנחנו עובדים בשיתוף. כי אני לבד לא יכול לעשות זה. השיתוף פעולה, אנחנו מזמינים את המכור. שהוא תהליך של ועדת אבחון. כמה אנשים, נגיד, מגיעים, אתם מזמינים לאותה קבוצה? כמה אנשים כרגע נמצאים? לא, זה יחידים, אחד-אחד אנחנו מזמינים. זה יותר עבודה שהיא אחד על אחד? כן, אחד על אחד, עושים ועדת אבחון, בוחנים את הדרך טיפולית שמתאימה לו, אוקיי. ואז שולחים אותו, מציעים לו. וכמה מצליחים באמת לחזור הביתה? אחרת. האחוזים שלנו ביהוד הם האחוזים הכי גבוהים בארץ. זה בדוק. אתה יודע את האחוזים שלנו? אני אגיד לך את הסיבה. כן. הסיבה שפה אנחנו נותנים שירות מבחינה רוחנית ופיזית כל שעה. כל שעה שמכור מתקשר, יש לו למי לפנות ולדבר על ההרגשות שלו, על הרצון שלו להשתמש, על הכאב שלו. יש מישהו שיקשיב לו, שביחידות אחרות אין את זה. עובדים 8 שעות, מסיים את ה8 שעות, אין מענה. ומה שמכור צריך, שכל הזמן יהיה מישהו זמין בשבילו, שהוא נקלע לאובססיה, שמישהו יעזור לו להשתחרר ממנה. כמובן שהוא צריך לעשות את הפעולה, להרים את הטלפון ולהתקשר. ברור, ברור. אבל זה בעצם שהזמינות שלכם לאותם מכורים, שלפי איך שזה נשמע כמו 24/7. לא 24/7, אבל אם מתקשרים בשתיים, כמו שמעתי את הטלפון, אני יוצא מהאנוכיות שלי. לבינה, לקום משנה או לקום מטלוויזיה או למשל בחג בראש השנה. אנחנו יושבים בשולחן, כל המשפחה הנכדים, מתקשר מישהו שהוא רוצה גמילה. אמרתי להם, חבר'ה, אני עוזב את השולחן, לקחתי אותו לגמילה. זה בעצם ממש תחושת שליחות הדבר הזה. מה קורה עם אותו אבא, אותו ילד מכור חוזר, בסופו של דבר, כמו שהוא, לבית שלו, למשפחה שלו, לאותו ילד, לאותו אישה, ואתה לא מצליח להוציא אותו מהמצב שלו. אני לא מתייאש. מאוד נדיר שמכור
מתנקה בפעם הראשונה ונשאר נקי. זה נדיר, יחידי סגולה. הוא עובר תהליך של רגרסיה. הוא עולה על דרך, הוא מתנקה, הוא מתקבל בחברה, משפחה מקבלת אותו, מבסוטים, מקבלים תקווה, ואז הוא חוזר לשימוש חוזר. זה לא בשליטה שלו. ברגע שהוא ננעל והוא לא משתמש בכלים של התוכנית, הוא חוזר לשימוש. וחוזר אליי, אני עוד פעם עוזר לו, כי אני מבין את זה. אני לא שופט אותו. יוצא לך לדבר גם עם המשפחות שלהם, אותה סביבה. איך אתה מסתכל לילד רעב, או להיותה אישה, שכבר מיואשת מאותו מחור? איך אתה מסתכל להם בעיניים כשזה לא מצליח? אני אגיד לך, מבחינה רגשית, אני מרגיש את הרגשות הנורמטיביים בהחלט, שזה אנושי, של אכזבה, אבל מכיוון שאני יודע שזה חזק ממנו, והוא צריך עוד פעם לעזור לו. אני, אחרי שהוא עובר באמת תהליך עם ההורים, עם האחים, עם האישה, עם הילדים, כולם כזה כבר מיואשים, אני היחיד שנשאר באמת שממשיך איתו עד הסוף. מישהו רשם לי על כוס, אתה האדם היחיד שליבא אותי עד הסוף. וואו, זאת אומרת, עד שהוא הצליח... לא התייאשתי. עד שהוא הצליח בעצם... 15 גמילות. וואו. 15 גמילות, כן. אתה יודע, אתה... הרי אתה... כל העניין הזה של ההתחברות רגשית, עד כמה אתה מצליח להתגבר על אותן נפילות ואותן... הרי כשהוא נופל, המחור, אתה כהמנטור שלו, כאדם שמלווה אותו, שעובר איתו את התהליך ביחד, איך אתה מצליח להתרומם מעל הדבר הזה, בעצם, ולא לא להרגיש אולי אכזבה, כישלון, תחושת אשמה? לא, אשמה, אין לי אשמה, כי אני מבין את המחור. אני יודע שזה המקום הטבעי שלו לחזור ולהשתמש בסמים. הלא טבעי שלו זה להיות נקי. אתה מבין? זה מאוד קשה. זה כאילו לקח דג והוצאת אותו מהים, שמת אותו בחוף, שיחיה בחוף. הדפוסי התנהגות, ההרגלים שלו, הקושי להסתגל בחברה, לזרום בזרם של החיים, מאוד מאוד קשה. אתה יודע, אני ארשה לי להגיד, כי אני יודעת שזה נכון, אתה רואה את זה כשאתה גם מסתכל במראה, את כל הדבר הזה, כי אתה היית שם. ברור. אתה זוכר את אותה תקופה? ברור. מה היו אותם רגשות באותה תקופה? תקשיבי, בתקופה שלי לא היו אנשים שהם נקיים. היה אחד שהוא נקי, אבל אני הייתי צריך לעשות את זה בכוחות של אלוהים רק. למנה, הגעתי לניקיון בזכות אשתי, שהיא הלכה לעובדת סוציאלית, לירית, ודיברה איתה, ואז הזמינה אותי, ישבנו, שוחחנו, ולא האמנתי שאני בכלל אתנקה או יעלה על דרך. איבדתי את האמון בעצמי. חשבתי שזה הגורל שלי, ונגזר עליי למות ככה, את יודעת. אתה מחור. ממש חווית את כל מה שהמחורים שאתה מלווה אותם היום. אתה חווית את זה בעצם על הבשר שלך. מה המחיר ששילמה המשפחה שלך כשאתה שילמת על עוד מנה? כמה המחיר כבד? אני אגיד לך, המחיר לא היה כל כך כבד כי הילדים שלי היו קטנים. מי ששילם את המחיר זה האישה בעיקר. הבדידות והנטישה והזנחה והתקווה והייאוש, בין תקווה לייאוש, היה המון שם הבטחות שלא הצלחתי לקיים אותן, זה היה חזק ממני. אבל היא כל הזמן אמרה שהיא רואה משהו בי שאני לא רואה, והיא ממש האמינה בי. אנחנו ביחד 40 שנה, מתוכם 27 שנה אני נקי, כן, מהשני לאפריל 92. באמת, באמונה שלה, היא דחפה אותי קדימה. ואני מאמין שיש פה כוח עליון שעזר לי מאוד מאוד, כי זה לא פשוט. אני רואה למשל מכורים שמתים לעלות על דרך. במשפחה שלהם לא מאמינים בהם. וזורקים אותם מהבתים, ומתייאשים, ומתגרשים. ואני מאמין שכן הם יכולים. למה? אם אני עשיתי את זה, גם הם יכולים לעשות את זה. כי אני הייתי אחד האנשים הקשים. כמו שאמרת, אף אחד לא האמין בי ואני לא האמנתי בעצמי, מלבד אשתי שהיא ידעה שיקרה איתי משהו טוב. בעצם כשאני מסתכלת עליך, אתה נראה לי בן אדם היום נורמטיבי, אני לא מכירה אותך כמחור. מה
ההבדל במציאות באותה תקופה, כשהיית מכור, כשהיית נרקומן, מה ההבדל במציאות בין כשלקחת את הסם לבין שלא היה סם? כמה המצב רוח הזה השפיע עליך באותה תקופה? למה היית צריך לשנות את המצב רוח ולקחת באותה תקופה את הסמים? תקשיבי, אני... הקטע הרגשי שלי הוא מאוד דפוק. אני גדלתי בבית מאוד אלים. מה סונאי? עשרה אחים. וואו. אני עשרה אחים, בבית מאוד קטן, בצפו, והורים שבאו ממרוקו, ואת יודעת, לא היה פשוט לחוות אלימות ולהתמודד עם הבתי ספר ועם החברים, והייתי מאוד לא מקובל בחברה, כי לא בן אדם שאין לו יכולות, ולא כל כך מזמינים אותו. וזה תסכל אותי נורא, שלא הבינו אותי. וגם בחברה נידו אותי. והמורים לא הבינו אותי, מענישים אותי, מזמינים לי את אבא שלי, שהוא בכלל מבינה, אלים מאוד היה קשה איתנו. וגדלתי מהמון חרדות, והמון פחדים, והמון כעסים, עם המון רצון לנקום באבא. אני כל הזמן בתור ילד אמרתי, אני גדל, אני ארצח אותו. וזה מה, זה הסוד שגדלתי, הסודות האלה. וגדלתי עקום. בעצם החרדות האלה נובעו מאותה אלימות שהייתה בבית? כן. שבאו הסמים, הם בעצם הרגיעו את כל הצונמי הזה. וכאילו מצאתי את הפתרון. שזה אני אומר להורים, אתה לא יכול לקחת לילד שלך את משהו, את הפתרון שהוא מצא למצב הרגשי שלו היום. הוא לא ייתן לך את זה. אל תלחץ אותו, אל תדביק אותו לקיר, אל תקפה עליו, זה לא יעבוד. אתה יודע, אני שומעת מה שאתה אומר, ואני מתארת לעצמי בראש, אם הייתה לך ילדות נורמלית, אתה יודע, בלי אותו סיפור של הורים, אלימים, משפחה מרובת ילדים, קשי יום, היית גודל למשפחה נורמלית, היית חווה חוויות ילדות רגילות, לא עם חרדות, לא נידוי חברתי. איזה מין בן אדם היית? מה היה מושך אותך לעשות בחיים? יש איזושהי נטייה מקצועית, אומן, שחקן? כן. משהו שנראה לך שהיית נמשך לעשות? האמת שאני בתור ילד חלמתי להיות איש צבא. באמת? כן. רציתי להגיע לפיקוד, לקצונה, למשהו רציני. באמת? כן. זה היה החלום שלי. למה דווקא לקצונה? רציתי להיות כאילו בעל עם כוח, עם... השפעה? עם השפעה, אתה מבינה? לא סתם להיות עוד חייל. זה היה הפנטזיה שלי. לא גדלתי ואמרתי, שאלו אותי מה אתה רוצה להיות נרקומן. מבינה? אז כל המצב הזה שהגעתי לצבא, לקב"ד, לרעיון, בצו ראשון, אז היא שאלה אותי, מה המקרה הכי גרוע שהיה לך? עכשיו, מרוב שכעסתי על אבא שלי, וסניתי אותו. אז אמרתי לה, רדפתי אחרי אבא שלי עם מקוש, עם קלשון. רציתי להראות לה כמה אני כועס ושונא את אבא שלי, וזה לא היה אמיתי. ואז הם לקחו את זה שיש לי בעיה נפשית, ושלחו אותי בלתי קשיר לצהר, שלחו לי 21, פרופיל 21. איך הייתה התחושה? לא ידעו לפענח אותי, נכון. איך הייתה התחושה שקיבלת את הבשורה שאתה לא קשיר לצהר? תחושה מאוד רע. מאוד מאוד, התאכזבתי מאוד לא ידעתי שיש לי חלק בזה. שגדלתי והיום אני עובד תוכנית ואני מבין את החלקים שלי. מבינה? אז בעצם רציתי להעביר לה מסר באיזה מצב אני נמצא משפחתי, והיא לקחה את זה למקום אחר. וחלק מההתמודדות שלך עם אותה בשורה, עם אותה אכזבה של המשלה שלך הייתה בעצם להיות בצבא ועוד בתפקיד פיקודי כדי להשפיע יותר על אנשים. וכשגילית שאתה לא מתאים לצבא, מה ההזכרה? הייתה איזושהי התרסקות או שזה... הייתה אכזבה מאוד גדולה, מבינה? איך התמודדת עם זה אז באותה תקופה? עם שימוש בסמים. כן, זה פגע בי מאוד, העליב אותי מאוד, השפיל אותי מאוד. כי גם בילדות גדלתי ככה, היו עושים ימי הולדת, בר מצוות, לא היו מזמינים אותי. מבינה? אז זה החזיר אותך לאותו ילד דחוי? זה החזיר אותי אחורה, רגרסיה למקום הזה של הלא מקובל, לא רצוי. ושם הנפילה, מבינה, יותר קשה הייתה. אני רוצה ככה שתנסה לענות לי ככה בשלוף, זריז. יש איזושהי חוויה כיפית, זיכרון מתוק, שאתה זוכר מהילדות שלך, ככה בשלוף? מהילדות?
ככה, זיכרון כיפי, בשדות. הייתי גונב תפוזים בשביל למכור, בשביל ללכת לסרט. זה לא היה חוויות נעימות, כי הייתי בבוץ ברגליים ומקבל מכות על זה שהייתי גונב תפוזים. בשביל, כן, הייתי צריך לגנוב שקים של תפוזים, הייתי סוחב על הכתפיים בשביל ללכת לסרט, או לקנות לי איזה בפלה, או... אז לגנוב תפוזים בשדות, זה הזיכרון הכי מופרע שהיה לך. אתה יודע, אתם משפחה מוכרת, ובמשפחה שלכם יש ככה שתי דמויות עיקריות, שזה אתה מאיר, וגם אחותך, ג'קלין סוויסה. ג'קלין, כולם מכירים אותה כאישה בוגרת, יש עליה חילוקי דעות, היא די שנויה במחלוקת, אבל דווקא אני הייתי שמחה לדעת איך אתה זוכר את ג'קלין בתור ילדה, ילדת ג'קלין. כן, האמת שהיא נשארה ילדה עד, עד, עד היום האחרון שלה. היא לא התפתחה מבחינה רגשית. מה זאת אומרת? היא הייתה ילדה מאוד שתלטנית ומאוד נוקשה. וילדה ממוקד, נגיד, אז אני זוכר סיפור מאוד קשה, שחתכו לה את הכפות רגליים בגיל מאוד צעיר ושמו לה מלח. דברים שכואבים, אני עכשיו הכל צף לי, אני ממש מרגיש חמלה אליה. מבינה, ולא סתם הגיעה... הבית? כן, הכל בבית, הכל במסגרת... הלימוד בבית? הכל במסגרת של הבית. והיא עברה הטרדות בתור ילדה מיניות, והיא לא התחתנה, ואחד הדודים שלי, גם שהיא גדלה קצת, יצא איתה ונטש אותה אחר כך. היא עברה המון חוויות קשות. שזה הציבור סובל מבורות, את מבינה, שפטו אותה לא נכון. בדיוק, 50% מהאנשים יגידו שהם אוהבים אותה, שהיא אישה חזקה, שהיא אישה לוחמת, אבל 50% מהאנשים האחרים דווקא יגידו עליה הרבה דברים פחות טובים. בוא תגיד ל-50% שיגידו עליה דברים פחות טובים, במה הם טעו כשהם חשבו עליה את כל הדברים האלה? הם טענו בפרשנות שלהם. הם לא פרשו אותה נכון, הם נכנסו למגרש שלה, נבינה? למגרש המשחקים. בסך הכל היא צעקה לעזרה, היא אמרה המלך הרום, והרבה רצו להגיד את זה ולא היה להם את האומץ, נבינה? ולא סתם הגיעה לבתי משוגעים, ולא סתם הגיעה לאיזה שהיא נפטרה רווקה, נבינה? בסך הכל היא חיפשה תשומת לב, שהגיעו כמה אוהבים אותך. וואו. זה מה שהיא רצתה. וואו. היא צעקה לקבל אהבה, היא נתנה את כל כולה. את ראית מישהו שעם ערס עצמי גבוה כזה כמו שלה? אני לא ראיתי בן אדם עם ערס עצמי כזה. היא פגעה אך ורק בעצמה. מה שאתה אומר בעצם, שהיא הייתה זקוקה לתשומת לב, שהיא הייתה חייבת אהבה. שהסם שלה בעצם היה תשומת לב? זה מה שבדיוק היא חיפשה. זה היה הסם שלה בעצם? בדיוק כך, היא קנתה אהבה, היא נתנה את כל הכסף שלה, היא הייתה עובדת בבחירות, עובדת, נותנת את הצ'קים לאנשים מסכנים. רק שיגידו, ז'קלין עזרה לי, ז'קלין הייתה איתי. שיקבל אהבה ויקבל תשומת לב, זה כל הסיפור. אתה יודע, אנשים, יש להם נטייה לפעמים להסתכל רחוק ולא לראות את מה שקרוב, מה שנמצא קרוב לידינו. אתה, מאיר, הגורו של המכורים, אתה מומחה בלזהות אנשים שהם מכורים וגם מזהה את סוגי ההתמכרויות שלהם. בעצם, יכול להיות שג'קלין הייתה מכורה בעצמה, אתה שמת לב שהיא הייתה בעצם מכורה לתשומת לב, לאהבה, וזיהית את זה? זה הסימפטום שלה. מתי זיהית את זה? מתי זיהית את זה שהיא הייתה מכורה בעצם לדבר הזה? עוד מילדה קטנה היא הייתה אובססיבית וכפייתית. אם היא הייתה נעולה על משהו, היא לא הייתה מרפא. אם מישהו היה פוגע בה, היא לא הייתה עוזבת אותו עד שהיא לא מחזירה לו, עד שהיא לא מרסקת אותו. היא הייתה מין, בואי נגיד, בשפה הכי מוכרת, כמו גבר. היא הייתה כמו גבר בתור ילדה. היא הייתה מאוד שתלטנית ומאוד רגישת יתר, בפגיעה, בנקמנית. והיא נשארה עם זה, היא גדלה, והיא לא עברה שום שינוי. זאת אומרת, כשהבנת שהיא בעצם מכורה, כשהבנת את זה, היו לך רגעים שהרגשת קצת פספוס בתור אדם שמקדיש את כל חייו לאנשים שהם מכורים ולכל מיני סוגים של התמכרויות, האם הרגשת איזשהו פספוס איתה עם אחותך ג'קלין? האמת שלא. אני אגיד לך, אני
המוטו שלי זה לא לחפש אנשים ובכוח לעזור להם. אני עוזר רק למי שרוצה. כי הרצון אצלי זה מילת המפתח. אוקיי. כל עוד בן אדם מושיט את היד, אני אושיט לו. אני לא מחפש ואני לא כופה על אנשים ואני לא מייעץ ואני לא מטיף מוסר. השם שלי הולך לפניי בחסד אלוהים, הוא הולך לפניי. ברגע שבן אדם יש לו בעיה והוא שומע, הוא מגיע אליי, אני עושה את הכל. כדי להרים אותו. אבל זה החלק שלו. הרצון זה מילת המפתח. רק כשרוצים אפשר לעזור להם. אני לא יכול לדחוף אף אחד. נכון. אתה יודע שבן אדם מעשן, הוא הורס לעצמו. אבל מעשן סיגריות אפילו. אבל גם האנשים שנמצאים סביבו, הם בעצם מעשנים פסיבי, נקרא נזה. נכון. המשפחות האלה שמתמודדות יום-יום עם מציאות לא פשוטה של אנשים שמכורים, שכל כך מאמינים בהם וסומכים עליהם ורוצים שהם יצאו מזה, והם כל הזמן מאכזבים אותם שוב ושוב, וזה כמו רכבת הרים, פעם הם למעלה, פעם למטה. הם בעצם באותו לופ, הם בעצם כל הסביבה מכורה, כל הסביבה סובלת מאותה מחלה של התמכרות. איזה כלים היום אתה יכול לתת דווקא לקורבנות, דווקא לאותה משפחות, לאותו ילד, לאותה אישה, לאותה אימא מיואשת, איזה כלים אתה יכול לתת להם כדי להתמודד יותר טוב עם הדבר הזה? ברור. תראה, אני המאמין שלי, זה כמו שאמרתי, לא לקפות על ילד ולא לדחוף אותו ולא לאיים עליו ולא לחסוך ממנו את מה שהוא צריך לעבור. זה לא יעזור, הילד ישקר. אם הוא מכור, הוא מניפולטיבי, הוא תחמן, הוא יסובב את ההורים, את האחים, את כולם, הוא יבטיח הבטחות ולא יעמוד בהם. זה המיומנות שלו. אני אישית, אם היה לי ילד כזה, אני הייתי עוזב אותו. הייתי מרפא, נותן לו לעבור את התהליך שהוא צריך לעבור, אבל לא נותן לו כסף ולא רכב ולא... שישיג את זה בכוחות עצמו. תאר לך, אתה בתור אחד שהיה שם, זו סיטואציה הרי לא פשוטה. תאר לך שאתה נכנס הביתה ואתה רואה את הילד שלך מזריק הרואין לתוך הורידים. איך אפשר להגיד לאבא שהילד זה כל עולמו? אותו ילד קטן שעד לפני כמה זמן הוא היה הולך איתו למסיבת סיום בגן. איך אפשר להגיד אותו אבא? תרפה, תשחרר. איך אפשר להגיד את זה? הרי אתה בעצמך אבא. נכון, אני אומר את זה כי אני יודע מה עבד בשבילי, ומה עובד בשביל הרבה מכורים. אי אפשר לקשור אותם, לקפות עליהם, לקחת אותם לבתי משוגעים, לסגור אותם, או בגלל שההורה הוא במצב של אנוכיות, שהוא רוצה את טובת הילד, כאילו, במרכאות. נכון. מבינה? אז לקפות על הילד. אי אפשר. זה לא עובד. זאת אומרת, הוא עושה אפילו פעולה שיכולה לגרוע בתהליך? כן, הוא מוציא את הילד יותר שקרן. הילד מבטיח הבטחות ומשקר כדי לרצות את ההורים, והוא לא יכול לעמוד בזה. זה חזק ממנו. כל העניין הוא לא לתת לו סביבה מאפשרת. לא להכיל את השימוש שלו, אבל גם לא לתת לו כלים כמו כסף או רכב, או להביא אנשים הביתה ולהשתמש בתוך הבית. אז מצד אחד... עושה בחוץ מה שאתה רוצה. זאת אומרת, מה שאתה אומר בעצם, שמצד אחד לא לעודד את זה ולהציב מסר, להראות מסר מאוד ברור שהדבר הזה עובר את הגבול, אבל מצד שני, לשחרר, לא להציק לו, פשוט לתת לו לעבור את התהליך הזה לבד? רק לבד. עד שהוא יבוא ויבקש עזרה. מתי אפשר לעזור למחור שהוא בא ומבקש בעצמו? מה, כשהוא חוזר הביתה מסתול, כי הוא שתה אלכוהול, הוא סיים בקבוק שלהם באוטו? ברחוב שיסיים, שיעשה משהו. ואז הוא חוזר הביתה שתוי. אלכוהוליסט. אבא פותח את הדלת, רואה את הבן שלו שטוי. הוא פשוט צריך לא להגיד כלום. זה אני מאמין, אני לא אומר מה לעשות, לא מטיף מוסר ולא מציע הצעות ולא רעיונות. אני יודע שזה לא עובד. זה נורא קשה, אתה מבין שזה נורא קשה. זה נורא קשה. הורה מפחד שהילד לא ימות, שלא ייפגע, מה יגידו השכנים, מה יגידו המשפחה, מה... לבינה, החרדות האלה, זה הכל מתוך אנוכיות. של ההורה שהוא רוצה את טובת הילד. אבל הילד לא במקום הזה. להפך אתה אומר. שאם הוא יבוא עליו ויגיד לו, אתה משקר לי, אתה שוב שתית, אתה שוב ישנת, הוא רק משחזר את הסיטואציה שוב ושוב. הוא גורם לו להיות שקרן. והוא נותן לו להעצים את השימוש שלו ולברוח ולהתחמק. הוא משחזר בעצם את אותה סיטואציה, את אותו התמכרות. הוא באותו לופ. בשביל להוציא אותו מהלופ,
צריך דווקא לשחרר את האחריות ממנו. בבית הזה, בבית הזה אצלי הם יודעים. לא סמים, לא אלכוהול, לא אלימות ולא הימורים. הילדים שלי קטנים, הם לא חוו את זה, אז אין לי ילדים שמעשנים ומשתמשים ושותים. יש לי ילד ברסלב שהוא סבנה, שמח בשמחות שלו, וזה אם הוא שותה, אבל בבית אצלי אפילו זאתי ואשתי דתיה. לא נכנס אלכוהול, אבל אפילו רדבול, שום דבר. הם מקדשים עם מיץ ענבים. בדיוק. זאת אומרת, העובדה שאתם לא משחזרים את הטראומות של אותה תקופה, את אותו חרדה, את אותו פחד, אשתך במיוחד בתור אחת שהייתה בצד שחוותה את הטראומה הזאת מהצד השני, היא לא העבירה את אותם חרדות, את אותם כפייתיות לילדים, והדבר הזה באמת, העובדה שהיא הייתה פשוט רגילה, פשוט טבעית, לא הכניסה בהם שום פחד, שום חרדה, והיום, טפו-טפו, אנחנו רואים ילדים שהם נורמטיביים, שהם לא לוקחים שום דבר למצבי הרוח, והם פשוט הם. אתה יודע, זה כל כך מסר חשוב להורים, כי זה, א', זה נורא קשה. זה נורא קשה להרפות ולשחרר את האחריות לדבר שאתה הכי אוהב בעולם. אבל כמו שאתה אומר, כשהם ישחררו את האחריות, אז אותו מחור יתחיל לקחת אחריות. מה שצריך להיות, אני מבחינתי המסר הוא בדוגמה. לא במילולי, לא מה שאני אומר. כי הילד עושה את מה שהוא רואה, לא את מה שאומרים לו. אוקיי? אם אני שם רגליים על השולחן, והבן שלי ישים את הרגליים על השולחן, אני לא יכול להגיד לו למה אתה שם את הרגליים. אם אני מתחצף לאשתי והילד יתחצף אליי, אני לא יכול להגיד לו איך אתה מדבר לאמא. המסר הוא בדוגמה. ברגע שההורה עובד ולא שותה ולא משתכר ולא מעשן, סביר להניח סיכויים גדולים שהילד ילך בדרך הזאת. זאת אומרת, לא לדבר את זה, לעשות את זה. מאיר, תודה רבה שהגעת אלינו. אתה, אני חושבת, יכולת ברעיון הזה, פתחת צוהר, והלוואי ובזכות הרעיון הזה, בזכות צופים שנמצאים בבית, מחור יחזור הביתה בצורה נקייה יותר, וזה ישפיע עליו לטובה, וכמובן לאותה משפחה לקבל פה כלים, ואני חושבת שנתת פה כלים מאוד חזקים, איך המשפחה יכולה להתמודד נכון יותר, טוב יותר, עם אותם מחורים. והלוואי, ואם החזרנו אחד הביתה, עשינו את שלנו. האמת שכן, זו הייתה המטרה שהגעתי, אין לי שום אינטרס לא פוליטי ולא... המטרה היא בסך הכל להעביר מסר שיש לנו יחידה מצוינת שיכולה לתת מענה למחורים כשהם רוצים. לא שיגיעו דרך בית משפט, דרך קצינת מבחן, דרך שההורים לוחצים. היחידה שלנו מובנית לבינה בצורה כזו שיכולה לתת מענה לכל מחור שמגיע לבקש עזרה. מאיר, אם אנחנו כרגע נקבל פניות מאימהות, ילדים של שרוצים להפנות את אותם אנשים אליך לקבוצה שמתקיימת פה ביהוד במפגשים, כן. שכמה פעמים בשבוע? יש לנו בפעמיים בשבוע. פעמיים בשבוע. אפשר לבוא כאורחים. אפשר להפנות אליך את אותם אנשים? ברור. בימי רביעי בשעה 20:00 הם יכולים להגיע, להתקשר אליי, נקבע איתם. אני יוביל אותם לחדר, יישב איתם, יסביר להם. כמובן חשוב לציין שמדובר בקבוצות אנונימיות. מחורים אנונימיות. וכל מה שקורה וכל מה שנאמר בקבוצה, הכל נשאר שם. ברור. תודה רבה שהגעת אלינו. באהבה. ותודה על הפתיחות. תודה לכם. תודה לכם הצופים בבית שצפיתם בנו. תמשיכו לעקוב אחרינו ולעשות לייק לדף העסקי. נתראה בתוכנית הבאה. ביי ביי.